צילמתי את הפרק הזה לפני גל הפיגועים המחרידים בערי ישראל. למרות שכמו כולם אני מרגיש כאב ופחד, החלטתי לפרסם את הפרק. כי הדבר הכי קל כשנכנסים למשבר הוא להתחיל לחשוב לטווח קצר. אבל התכנון העירוני לא עוצר לרגע. ודווקא כשהכל נראה שחור, חשוב לזכור ששיפור הערים שלנו הוא לא ספרינט אלא מרתון. ולכן הפעם אנחנו נוסעים לרמלה. הרכבת הינה רכבת לתחנת באר שבע מרכז. הרכבת תיכנס מיד לתחנת. מי שעוקב אחרי חדשות תחבורה ראה כותרות שמהללות את הרחוב החדש רמלה, תסלחו לי, אני לא אהיה עקבי בשם. רחוב שמוקדש רק לאוטובוסים, הולכי רגל ואופניים. מתמונות יחסי הציבור אפשר ממש להזיל ריר. אבל תגידו, גם אתם ראיתם את התמונות וחשבתם שאולי הן נראות קצת טוב מדי ומעניין איך זה נראה בשטח? ביקרתי ברמלה כבר לפני 4 חודשים כדי לראות את העבודות על הרחוב. ועכשיו, שבוע אחרי הפתיחה, נסעתי לראות את התוצר המוגמר. עוד מעט תשפטו בעצמכם, אני מבטיח שיהיה מעניין, אבל קודם קצת רקע. פרויקט מהיר לעיר של נתיבי איילון נועד בין השאר ליצור רשת נתיבי אוטובוסים רציפה בכל גוש דן. אבל למרות שהמדינה מממנת את הנת"צים, חלק מהעיריות תוקעות את החלק שלהן במהיר לעיר, כי הרי מקום לא נוצר יש מאין. כל נתיב תחבורה ציבורית חייב לבוא על חשבון נתיב רכב פרטי או חניות, ולזה העיריות כבר לא מוכנות. אז הן שמחות לקבל את התקציב, אבל מושכות את התכנון שנים על גבי שנים, ולא ברור מתי בכלל משהו יזוז. וגם בערים שכן מקימות נת"צים, לפעמים זה איפה שנוח ולא איפה שצריך. העתיד, שביל אופניים, מדרכה, נתיב לתחבורה ציבורית, נתיב תחבורה ציבורית חדש בפתח תקווה, חברות וחברים, נתיב רבין. או שלוקחים את הכסף שהמדינה הקצתה לתחבורה ציבורית ופשוט מוציאים אותו על חידוש והרחבת כבישים. פרויקט מהיר לעיר של משרד התחבורה, נתיבי איילון ועיריית הוד השרון ממשיך בכל הכוח. מאחוריי צומת ז'בוטינסקי המחודש עם 2 נתיבים מדרום למערב ועם 2 נתיבים ממערב לדרום כדי לאפשר תנועה טובה יותר, נכונה יותר והוספת נתיבי תחבורה ציבורית משמעותיים לעתיד שלנו כאן. לכן זה כל כך מרשים מה שקורה ברמלה, וגם בלוד. ברמלה ובלוד יש עבודות בפועל, ממש במרכזי הערים, ליצירת נתיבי תחבורה ציבורית ברחובות הראשיים, היכן שבאמת עוברים רוב האוטובוסים, וזה לא מובן מאליו. עכשיו, ברמלה המצב ממש ראוי לציון, כי תוכנן לא סתם נתיב תחבורה ציבורית, אלא רחוב שלם. שדרות הרצל הוא רחוב צר, ובחלקו אין מקום ליותר מ2 נתיבים. אבל עוברים בו המון אוטובוסים. נכון להיום, אוטובוס כל 2 דקות לכל כיוון. ולדעתי, הסיבה שהתאפשר לוותר לחלוטין על תנועת הרכב הפרטי בו, היא שלאחרונה נסללו כמה כניסות חדשות לעיר, מכבישים עוקפים ממחלפים, וזה משחרר את הלחץ של הרכב הפרטי משדרות הרצל. הקטע הראשון שנחנך הוא רחוב לתחבורה ציבורית בלבד, מרחוב קהילת דטרויט דרך השוק עד התחנה המרכזית, ובחזרה עד רחוב הגדוד העברי. לאורך הרחוב נסלל גם שביל אופניים בין התחנה המרכזית לרחוב ביאליק. ועכשיו תגידו לי אתם, האם באמת בוטלה תנועת הרכב הפרטי ברחוב הרצל? אז אלה התמונות מרמלה. צעד בכיוון הנכון,
והרבה כוונות טובות. שיהיו לנו רק בשורות טובות, תרשמו לערוץ עיר לחיות בה, ונתראה בסרטון הבא.